قالوا عن حرب أكتوبر في كتاب مترجم بعنوان ديان يعتلي يقول: نحن نمتعين עכשיו במלחמה שאיננה דומה לשתי המלחמות הקודמות, למלחמת ששת הימים ולמערכת קדש. המלחמה הזאת קשה, התנגשויות חריפות ומרירות, שריון ואוויר. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים. עכשיו אנחנו בעיצומה של המלחמה, ואיננו יכולים, איננו יכולים לתת את הביטוי הציבורי עכשיו לאבל הכבד. משה דיין, וזיר הדפע הישראלי, אתנע אחר באוקטובר. אוקטובר 73, בוטולות.